חלק מקמפיין עולמי שמארגן תנועת 350.org. אנחנו יוצאים עוד דקות קרובות למסע רכיבה להציל את נהר הירדן. אנחנו רוצים להחזיר בעצם את הירדן לא להיות מה שהוא היה בהיסטוריה, שזרמו בו קרוב למיליארד מטר קוב בשנה, אבל בכל זאת נהר חי, נהר זורם לטובתנו וטובת הטבע וכל הבעלי חיים שחיים שם. זה אחד המקורות נהר הירדן שנוצלים להשקיה ומזדהמים בדרך, ולא מגיע טיפת מים מהמקור הזה אל נהר הירדן. קח מים, ונביא אותם עד נהר הירדן. דגמנו מים מתוקים מהמים, נכון? היו מים צלולים, לא אחורים. אם אני אקח את המים, את המים שיצאו במים, אני אקור לך הדגמה, כן, אתם כבר מנדלת, כן? התכוונו לעשות את המסלול בג'יפ, ואחרי ששמענו את ההקדמה לטיול, החלטנו לעשות את המסלול בג'יפ. אני רואה פה את המים שזורמים, מזוהמים במפל הזה פה, זה מין דקה. אין טבע, אי אפשר לברוח מיד האדם. עייפים? כן. I just thought it was a great opportunity to raise awareness about the Jordan River and climate change at the same time. לא רק שמים זוהרים, גם שואבים אותם. גם בצד הישראלי אנחנו שואבים את המים, גם בצד הירדני שואבים את המים, וכבר ביריחו אין מים. זה לא סתם נהר, זה נהר הירדן שהוא אחד מהנהרות הכי מפורסמים בעולם. ואנחנו, יחד עם הירדנים והפלסטינים, צריכים לקחת אותו ובעצם להמית אותו. אני רוצה לומר לכם שלא הכל שחור. זאת אומרת, יש תהליך במדינת ישראל כבר להתחשב בטבע. זאת אומרת, יש מודעות היום לשקם את נהר הירדן. השאלה היא איך וכמה. אז עכשיו נצטלם, מה אתם אומרים פה? זה המים שהבאנו ממקורות הירדן, מעין שוקק, אוקיי, על נחל חרוד, והמים האלו זרמו בעבר לנחל הירדן, לנהר הירדן, ואנחנו נחזיר אותם לנהר הירדן, ושבו מים לגבולם.